איך אתם מזהים חברה יצרנית גדולה? האם אתם מציצים לקפיטריה? תראו את מנהל התפעול, כל כך מקצועי. והנה המנכ״ל, הוא מסדר כל כך יפה את התירס הגמדי. הוא מנהל את הכספים? פשוט כישרון נדיר. רגע, רבותיי, איך חברה מצליחה בדברים החשובים באמת, אם אנשי המפתח שלה עסוקים בדברים הלא נכונים? קחו לדוגמה את ניהול המלאי. התפעול המורכב שלו והעלות הגבוהה יוצרים כאבי ראש לא קטנים. וכמה זמן וכסף יכולתם לחסוך בלי הניירת הזאת על השולחן. ב-IMS אנחנו מעודדים את החברות לבצע ניהול יעיל ומוצלח יותר של המלאי. אנחנו קונים את כל המלאי של החברה כבר ביום הראשון ומשחררים את תזרים המזומנים. אתה משלם רק כשאתה צורך. זאת העלות היחידה. כשניהול המלאי נמצא מחוץ לחברה, אתם מובילים את החברה קדימה. במקום לעבוד מול סוללה של ספקים, עובדים רק מול אדם אחד. אנשי התכנון שלנו מוכיחים יעילות ושיפור בניהול המלאי. אנשי ה-IT פועלים בשקיפות מלאה מול צרכי ניהול המלאי. מנהלי הרכש שלנו פועלים בסטנדרטים הגבוהים ביותר מול ספקים ברחבי העולם כדי להקטין לכם את ההוצאות. אנשי הכספים שלנו חוסכים לכם את ניהול התשלומים והנהלת החשבונות המכבידה. יחד כצוות, אנו מחויבים להיות יעילים ולחסוך בעלויות תמיד. זה הזמן להשתחרר מעלות המלאי. בואו לראות כמה אתם יכולים לחסוך. היכנסו עכשיו לסימולטור באתר שלנו, utiims.com. תודה.